שלום לכם, גבירותיי, רבותיי. אני שמח לארח אתכם אצלנו. הבטחתי לכם שבסוף העונה ניפגש, ואני בדרך כלל מקיים את הבטחותיי. אז אני שמח שהתפניתם והתייצבתם. בתחילת העונה הצבנו לעצמנו מטרה ברורה. וזה היא לזכות באליפות השנה. את המטרה הזאת השגנו, ואם אנחנו מדברים על מאמנים, אז אני יכול רק לומר לכם שמזה זמן, אני סיכמתי עם אלישע על המשך דרכו במכבי חיפה, אנחנו סיכמנו בינינו שאנחנו לא נוציא את זה כדי לא להוציא מהפוקוס את השחקנים ואת כל הסובב את הקבוצה, ולכן גם לכם לא אחת נאמר, ואתם המשכתם ושאלתם, המשכתם והקשיתם, אבל נאמר לכם שבסוף העונה הזאת אנחנו נודיע, אז זאת ההודעה הרשמית שלנו, לא הודענו שום הודעה קודם, חלק מכם לקחו את הספקולציות, אבל זה היה על דעת עצמם, אז עכשיו אני מודיע שאלישע יהיה המנהיג המקצועי שלנו גם בעונה הבאה, והתפקיד שלנו הוא להעמיד, כמו שאמרתי קודם, את הצוות השחקנים שיאפשר לו להמשיך ולהגיע להישגים עם הקבוצה. עד כאן ההצהרה שלי. מכאן עוד הבטחה אחת שאני עומד לקיים. אמרתי לכם שבסוף העונה תוכלו לשאול מה שאתם רוצים, כמה שאתם רוצים, איך שאתם רוצים, ואנחנו נהיה פה לענות לכם. בבקשה. רפאלוב יישאר במכבי חיפה בעונה הבאה, זאת הצהרה שאפשר להעביר לו, לסוכנים שלו, להורים שלו ולכל מי שרוצה. כן. גם אם תקבלו 3 מיליון יורו? גם אם נקבל 5 מיליון יורו, מה זה משנה? מה אתה דואג ליורואים שלי? איפה היית בשנה שעברה ששלמנו כל כך הרבה? רגע, זה הצהרה מעניינת לו, העובדה שכל הזמן מנסים לשדך אותו לקבוצות וכו'. אני... הוא יודע את זה? אני אשדך... כי נגיד עם צ'יירה, וזה לא עמדת בדרכם, שחקנים אחרים. פה אתה בעצם אומר, אני רוצה את רפאלוב כי... שנה שעברה שלחתי 4 שחקנים, שנה הבאה אולי נשלח עוד פעם 4 שחקנים. לא כל שנה שולחים שחקנים, יש צריך לתת גם לקבוצה קצת להראות מעצמה. חמד, הוא שחקן שאנחנו רוצים לראות אותו מאוד במועדון שלנו. הוא שחקן חופשי, ההחלטה היא שלו. אני חושב שאנחנו מספיק אטרקטיביים כדי שהוא יישאר. אבל אני מצהיר פה חד משמעית שגם אם הוא לא יהיה, נהיה עם צוות טוב לעונה הבאה. תראה, בתום העונה שעברה איבדנו את האליפות בצורה מאוד מאוד מאכזבת, מרגיזה, אני לא יודע אם יש עוד כמה מילים להגדיר את הזה. ואני מכיר לא מעט קבוצות שהיו שולחות את המאמנים שלהם הביתה אחרי אכזבה כזאת. ואם לא עשינו את זה אחרי העונה שעברה, אז אין כל סיבה שנעשה את זה במהלך העונה הזאת, אם זה עונה לשאלה שלך. כן, זאת אומרת שהוא היה ממשיך, בכל מקרה. כן. אז הנה, אתמול הפסדנו את הגביע, רציתי לתת לו בוקס, אבל הוא נשאר. הוא נשאר. לגבי הקיזוז, אז אני רוצה להתקן אותך. אני הייתי גם, אני הייתי היחידי נגד הקיזוז, אבל הקיזוז הלך במקשה אחת עם הגדלת הליגה. ואני גם התנגדתי להגדלת הליגה, לא משום שמספר 16 זה מספר גדול מדי, הלוואי והיינו יכולים לעשות 18 ו-20 קבוצות בליגה. אבל במדינת ישראל הקטנה, דלת המשאבים, אין מספיק קבוצות שיכולות לעמוד במינימום רמה שאנחנו דורשים כדי שקבוצה תוכל לתפקד כמו שצריך בליגת העל. ואז כשהנושא הזה עלה להצבעה בהנהלת ההתאחדות, אז אני הייתי ממש במיעוט, וזה כבר לא היה משנה אם
ואם אני אסכים או לא אסכים. אה, בפרוטוקול נרשמתי שהצבעת בעד. באתי בעד, אתה שמעת פעם שהתלוננתי על הקיזוז? שהפסדנו את האליפות בשנה שעברה? השחקנים שלי זה לא אני, ודבר נוסף, אני רוצה לומר פה שהקיזוז בתל אביב היינו באותו מספר נקודות, גם באובדן האליפות השנה היינו, שנה שעברה היינו ביותר נקודות מהזוכה, כך שאנחנו נמצאים בלמעלה. אבל שבשנה הבאה שאבי לוזון למעשה משאיר את זה לחברי הנהלת ההתאחדות, מזכירות, אני לא, אני עמדתי ידועה, אני חושב שהקיזוז הוא אקט אנטי ספורטיבי, ואם אנחנו מסתכלים על קבוצה כמו הפועל כפר סבא, שבשנתיים לא עלתה ליגה בגלל הקיזוז, שזאת מכה מאוד מאוד לא ספורטיבית למועדון שעובד שנה שלמה כדי להגיע למקום הראשון. אז אני חושב שרק מההיבט הזה, צריכים להוריד את זה מסדר היום. לא צריך להצביע על זה, לדעתי הקיזוז נקבע בזמנו לשנתיים, שנתיים עברו וקיזוז... יש לי כוח לשנה לזה? אני לא יודע אם יהיה צורך. בינתיים, אחרי המשחק האליפות שלנו בחיפה, אבי לוזון אמר שרצון העם זה למחוק את ה... להוריד את הקיזוז, אז הוא ילך עם זה בכיוון הזה. ואני חושב שזה מה שצריך להיות.